טבלה מעניינת שעשינו פרופסור רוברט הרליק מאוניברסיטת ניו יורק, לשעבר יושב ראש המדע של זיהוי הצורות, כמובן דברים שקשורים לטילים. יחד עם זה גם היה מפקח של נאסא, חלליות, חזר בתשובה שלמה ברוך השם, וביחד עסקנו הרבה בעניין של הדילוגים, טבלאות, חיפשנו סטטיסטיקות כמובן, משהו מצא דברים מעניינים ביותר, ואחת הטבלאות המעניינות ביותר וגם מבחינה סטטיסטית כפי שנראה מאוד גבוהה, מה שפה אנחנו רואים דברים של מעשה פרופסור ריפס, בהתחלה מעשה את היסוד של הדברים, ראינו דברים מעניינים נוספים שהוסיפו הרבה לסטטיסטיקה. אם כן, המילים שאנחנו רואים בטבלה הם כמובן העניין של הפינוי של הגוש, אז אם כן הופיע פה המילה יפנה גוש, כלומר זה הגוש, ושזה היה ביוד בית אב, כידוע, בתו של סמכי. יחד עם זה, מה שמעניין, מופיעים שם בתי החצרים, שקשורים כמובן למקומות האלה, והדבר המעניין ביותר, שממש באותו דילוג של יפנה גוש, אתם רואים פה יפנה גוש, הופיע עם לפיד יפנה גוש, וידוע שלפיד זה שבאמת נתן את הסיוע להחלטה הזאת של פינוי הגוש, ולפיד, כידוע, שונא דעת, עיכב כספים שערנו לישיבות, וכפי שהמדרש ידוע באיכה, למה ניתקים, נעקרים יישובי ישראל ממקומם, למה נתלשו, זה הלשון בדיוק של המדרש, למה נתנשים הערות ישראל ממקומם, מפני שלא מחזיקים שכר סופרים, לא עוזרים לאלה שעוסקים בתורה. וזה בדיוק מה שלפיד היה. וזה מה שמת העקירה הייתה. אם כן, אם לפיד יפנה גוש, ויוד בית אב זה היה בדיוק היום שהיה פינוי לאלה שלא התפנו ברצון, ומעניין דילוג קטן ביותר בתשס אחרי בתי החצרים אל הבתים שהוא פונו, והסטטיסטיקה שמסר פרופסור הרליק זה לס פחות של אחד למיליון, כלומר שיכול להיות כמה מיליונים. כן, טבלה שביסודה נמצא על ידי פרופסור ריפס, כפי שאמרנו, שהוא מצא את היפנה גוש עם לפיד, אבל התוספות של י"ב א' ותו של ס"ח שמוסיפים הרבה לסטטיסטיקה מצאנו לאחר מכן. אם כן, טבלה מעניינת ביותר ואקטואלית בדיוק 10 שנים אחרי גירוש גוש קטיף.